שימו לב לתמונות הבאות. זה קרה אתמול בבני ברק, רכב שנוסע לאחור, ברוורס, לא שם לב שילדה קטנה עומדת על הכביש, ממש מאחור, ילדה בת 6, הוא פוגע בה ישירות. אבל תראו, בנס, זה נגמר בפציעות קלות בעד בינוניות. את הסיפור פרסם לראשונה, אור רביד כתב אפליקציית חדשות 12. אלה התמונות. וואי, זה מזעזע. מדהים. היא בסדר, היא בסדר. אנחנו מרגיעים, איתנו בנייה ולוי, הפרמדיק שהגיע ראשון לזירה. אלן, בוקר טוב. בוקר טוב. תחילה, אתה יודע מה, לפני שנשמע את הנהגת, תספר רגע את האירוע עצמו, אתם מגיעים לשם ומה אתה רואה? הרגע שאני מגיע לשם, אני רואה שילדה כבת 6 שכבה על המדרכה. אתה רואה, היא קמה ישר מהבעלה לכיוון המדרכה, שוכבת על המדרכה, שהיא מתלוננת על כאבים בראש וגפיים תחתונות, תוך כדי שאנחנו... מה היא מספרת? איך היא הגיבה כשהגעתם אליה? היא הייתה בהלם, היא לא ידעה בדיוק מה קרה איתה. אבל בהכרה מתקשרת. בהכרה מתקשרת, ו... עכשיו הזנקנו כל הכוננים, ואני אמבולנס הגעתי. תגיד, איך היא יצאה מזה? איך? מנס. ממש. כי היא נופלת גם על... אתה יודע, היא נופלת גם על הראש, נכון? נופלת על הראש, היא קיבלה מכה בראשה, ובגפיים תחתונות, כמו שאתה רואה בסרטון. איך קרה מזל שהוא עצר? זה נהגת, לא הבנתי. להיום כמעט לכל יש סנסורים כאלה, שאתה לוקח רוורס. יש חיישני רוורס, נכון. בדיוק, וזה עושה את הטוטוטוט שאתה עומד להתנגש במשהו. פשוט מדהים הקטע הזה של האדרנלין של הגוף, שהיא מצליחה לקום וללכת, כאילו הכל בסדר והיא לא נפגעה, אבל אז בסוף מבינים שהיא כן פצועה בינונית. אבל את יודעת מה, יעל? זה תמיד קורה. נכון. זה, על השנייה הראשונה את אומרת, הכל בסדר, אני בריא וזה. אחר כך בדיעבד יש פתאום צליפת שוט, הגוף התכווץ, קיבלת... מה אנחנו עושים כשאנחנו מגיעים למקרה כזה לפני מדע? אני מדע, אנחנו משהו. אם אנחנו מגיעים לכם. קודם כל להרגיע, לטפל, להושיב, לא להזיז אותה. לא לזוז. לא לזוז, כי אנחנו לא יכולים לדעת איפה היא קיבלה מכה, ושצוות רפואי מגיע, ישר הוא בודק, מקבלים אותה בלוח גב צווארון, מתחילים את הטיפול, מעלים אותה לאמבולנס, לוקחים מדדים, ו... דיברתם גם עם הפוגעים? עם הפוגעים פחות דיברנו, יותר יצרנו קשר עם האמא. אבל מה אתה יכול לספר על האירוע עצמו? מה הם סיפרו שם? זו נהגת, כן? זה הנהג. נהג. אז תחליטו. נכון, טעות. נהג, נהגת? נהג. ומה הוא אמר? לא ראיתי אותה. זו אותה בסוף? תחליט. נהג או נהגת? נהג. אמרת לא ראיתי אותה. זה הנהג, לא ראה אותו. זה נורא מוזר. טוב, בואו נשמע שיחה שקימה כתבתנו שנהב רצה בי עם אמא של הילדה. הנה. הוא עשה רוורס, ואז הוא שמע רעש קל, ואז מיד הוא נעצר, ואז הגיע איש אחר מהרחוב, איש אחד שראה את זה, מהרחוב, ואז הוא דפק לו על הרכב, ואז הוא הבין שהוא לא יכול להבין לנסוע שקרה פה משהו, ואז הוא עצר לגמרי, ואז הוא יצא, ואז הוא ראה מה קרה. לא היה לו אפשרות כאילו לראות את זה, וגם הוא לא שמע אותו בקושי. הוא שמע רעש קטן, אז מיד הוא עצר. אפילו לא ידע שקרה משהו, קודם כל הוא עצר מיד. התקשרו אליי, מהאנשים הרחוב התקשרו אליי, ואמרו לי, בהתחלה לא הבנתי בכלל שקרה משהו. ואמרו לי, לא, הבת שלך פה, היא בסדר גמור, באה לרכב, שפגע, אז הם היו ממש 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 בסדר, ממש, האישה הסתייגה, והם הזמינו מד"א ואמבולנס, שאני ממש לא... ממש ממש דאגו לה, מתחייבת, האישה, שאני באה לרכב, היא נסעה איתה עם אמבולנס, ואת יכולים לבדוק שהכל בסדר, כאילו כל הכלום, היא סיפרה שזה היה כואב, היא סיפרה שהיא קיבלה מכה במצח, היא לא בכתה, כאילו היא לא עזיבה בקרום ובעלה, היא לא נבלה. והם התקשרו לשאול מה שלומה? בטח, הם קנו לה, קנתה לה מיד גלילה אחר כך ותקשית אחרי רב ובקבוק מיץ אחר כך. הייתה את זה בתחולים כל הזמן, נפתה אותה כל הזמן. כן, טוב, אני חושב ש... לפחות לפי מה שהבנתי, זה גבר ואישה שהיו בתוך הרכב, טוב, זה פחות רלוונטי, אבל... אירוע כזה קורה, לפחות הם טיפלו ודאגו. ברכת הגומל ביום חמישי, גם אני הולך לעשות את זה, הבן שלי עבר השבוע, במוצאי שבת. בלילה תאונה איומה עם קורקינט, והוא ניצל במזל, אתה לא מבין, בגלל זה אני יכול להבין את הדבר הזה, שיש איזו תופעה שביום או יומיים הראשונים אתה מאושר על זה שהכל עבר בשלום, אבל אחר כך הגוף... מה קרה לו, אבל דעת? איפה הייתה תאונה? כל הגב שלו. הוא נסע על קורקינט בתל אביב, ופשוט נכנסו. הקורקינט איבד איכשהו, עמד לאבד את המהירות שלו, אז הוא רצה לחצות את הכביש עם הקורקינט ברגל. מכונית לא חיכתה שהוא... כשהוא בכלל ברגל. בדיוק. נכנסה בו, העיפה אותו, בטח פונה באמבולנס לבית חולים. כל הגב שלו זכוכיות מהשמשה. מה אתה אומר?
אז אני אומר, צריך להגיד ברכת הגומל, אבל מה שקורה היום, ההדף של האירוע אחרי, הוא הרבה יותר קשה מאשר באותו יום, כי באותו יום אתה, כמו שהילדה יצאה, רצה, אני בסדר, אני שלמה. אבל אז מתחיל איזשהו שיקום מאוד מאוד ארוך, והדבר הזה מתחת לכותרת של פציעות קלות או פציעות בינוניות. פציעות קלות אף פעם, כי הגוף מתכווץ. ברור, זה סיפור של שיקום שלוקח שבועות, לפעמים חודשים. לגמרי. טוב, האמת... יום חמישי, ברכת הגומל, מחר. תודה ששיתפת אותנו, וכמובן בריאות לבן. שלא יחס עליי.